תגיד שאני לא, אני מסכים עם, עם התקן של המדע. הוא רוצה להישאר בעולם של המדעים המודרניים. זורם איתם, כאילו. זה בעיה גדולה, בעיה גדולה. טוב. או, עכשיו. עכשיו הוא מתחיל לעשות יחסים בין עם ישראל לגויים. ובמדרש כתוב, וארבע חיון, רב רבים, סלקון מימה, אם זכיתם, אם עם ישראל זויכה, מן ימה, הגויים יהיו מהים. ואם לא, מן חוכשו. ואם לא, הם באים מהיער. עד החיוסו דיימו, החיות של הים, כי סלקה מן ימה, אם המחיה היא מתה. אני לא יכול לנגוע בכם. אתם ביבשה. החיות במי הים. תוציא איזה קריש. ענק של 5-6 מטר שאוכל אותך בשתי דקות בים. תוציא אותו ברצפה, הוא לא, תרביץ לו, הוא לא יכול לעשות לך שום דבר. כן? אבל אם אתה תוציא אריה, סלקה מן חורשה, הלט עם המחיה, היא לא מתה. אז פה יש פירוש, כי הים הוא רחוק מן היישוב. הים הוא רחוק מן היישוב. ואם זוכים ישראל, אז האומות אין להם מציאות הגמור, כמו דבר שהוא בים, שאין לו מציאות. וכאן הדגים שהם בים, אין להם שחיטה. זה מפני שאין להם מציאות, כי המציאות הוא ביישוב. לפיכך, אם ישראל זוכים, אין למלכות כוח, והם עולים מן הים. כלומר, שתחילת הווייתם אין כוח חזק להם עד שהם עולים מן הים. ואם אין זוכים, ואז עולים, סליחה, מחוש המיהיה, שהוא ביישוב. אף כי היה הוא נבדל מן היישוב, גם כן, הרי אין שם בני אדם, רק חיוס. אבל מכל מקום, אינו לגמרי נבדל מן היישוב. ולכן אמר וכו' וכו'. אז זאת אומרת, פה צריך להבין משהו חשוב מאוד, יסוד גדול מאוד בתורה, שמה שקורה לנו סביבנו, כל ההיסטוריה סביב עם ישראל, אנחנו בוראים אותה. אנחנו, עם ישראל בורא אותה. זאת אומרת, על ידי הזכות או החוב, אנחנו בורים את הכל. אסור להגיד את זה מרבים, שלא יהיה שערוריה, אבל הנאצים, האינקוויזיציה, גילוי ספרד, הכל, הם רק כלים חיצוניים. ומי שנתן להם כוח, זה רק אנחנו. מי שנתן כוח לנאצים, זה היה עם ישראל. אף אחד אחר. על ידי, כשאנחנו לא זוכים, זה נותן להם כוח. על ידי שאנחנו זוכים, אין להם שום כוח. וזה פשוט מאוד. זה פשוט מאוד ההבנה לזה. הברכה שיעקב הביא לי. מה? הברכה שהביא יצחק לאסב, זה היה ברכה. והיה כיתרית, פרקו לא. זאת אומרת, זה ככה. בגלל שכל העולם כולו בא מהקדוש ברוך. ועם ישראל הוא המרכז של האיחוד. הוא הגילוי של השכינה. והגויים הם החילוק והבריאה שרוצה להפור את עצמה לבורא. ורוצה להפוך למוחלט משהו יחסי. אז בגלל, בזמן שהעם שהוא הגלות של השכינה הולך, מתחיל להזדווג, מתחיל להזדהות עם הכוחות של המוחלטות של העולם הזה, אז בעצם הם רוצים, הם רואים אותך, שאתה עושה את הקשר איתם, ואתה בדיוק מה שהם רוצים לשכוח, והורגים אותך, פשוט לא. זה כל ההיסטוריה של האנטיסמיטיות. זאת אומרת, אתה נבדל מהם, והם לא יכולים לנגוע בך, כל הזמן שאתה נאמן לשכינה. כל הזמן שאתה מתחיל להזדווג ולהזדהות עם הערכים של הגויים, אז אתה כבר נכנס במערכת שיש זיווג בינך או ביניהם. והם בעצם רוצים לבלוע אותך בגלל שאתה מזכיר את המזכיר להם שהם לא מוחלט, שאין שום מוחלטות, שהם יחסים, שהם בני מוות, שכל המערכת הזה, כל העולם הזה הולך בעתיד לא להתקיים, רק אין עוד מלבדו. אז הם הורגים אותך. וזה הפשט של החיוס מהים. עכשיו, היישוב שכתוב פה, זה לא היישוב פה, היישוב כמובן. זה היישוב באמס, בספרות,
במה שהגרו אמר לפילוסופיה, זאת אומרת, היישוב זה החיים של יישוב, זה חיים אמיתיים כלפי חיים של אשליות, של דמיונות. ועם ישראל חי חיים של יישוב במובן שהוא חל חיים של אמס. מה שהוא חי זה אמס, מה שהוא מבין זה אמס, מה שהוא יכול לדבר ולהתייחס זה אמס. והגויים חיים, אפילו אם זה נקרא יישוב יותר מאפס וידרש, כל מה שהם רואים זה רק אשליה, זה רק אשן. מה שאומרים בהושנה וכיפור, כאשן או באשן, יש שתי הגרסאות, אבל זה אותו מושג. זאת אומרת, זה אשן. זה מה שנראה חזק מאוד, איתנים, כל אמריקה, כל המערכת הבנקאית, כל הצבאות, כל מה שנראה חזק מאוד. זה שום דבר. זה החור, זה הגאונות של עם ישראל. בזמן של אברהם אבינו, כתוב במדרש שנמרוד, הוא היה רשע גמור, והוא אמר, הוא רצה להתחרות עם הקדוש ברוך הוא המשוגע הזה. לא יודע אם מותר להגיד משוגע, אבל זה מסוכן, אבל אני מכיר את הסיפור עם רב אשי. שם אשי, אבל הוא גוי, זה נקודה. הוא רצה להתחרות, אז מה הוא אמר? הרי חכם. הוא אמר שהשם... ידע את קונו ורצה למרוד. כן, ידע את קונו ורצה למרוד. פשוט. הוא אמר ככה. אני יודע שהקדוש ברוך הוא ברא אותנו. אבל אני לא רוצה להיות תלוי בו. איך? בואו נתחכם עם הקדוש ברוך הוא. הוא ברא עולם שכל אחד יכול להיות רשע או צדיק, כן? כן, ככה הוא ברא את האדם. הוא ברא את האדם חופשי להיות צדיק ורשע. והוא אמר, לצדיק אני אתן לו ממתקים, עולם הבא, ולרשע אתן לו מכות. זה הסיסטם, זה המערכת שהוא ברא. בואו נהיה כולנו רשעים. כולנו! מזווה דוראי זה להיות רשע. שכולנו להתייחד להיות רשע לסוף. אם כולנו רשעים, כולם רע. הקדוש ברוך הוא לא יכול, הסיסטם שלו נופל. הוא חייב לקבל אותנו כמו שאנחנו. רגע, הוא נתן לנו, הוא רציני בזה שהוא נתן לנו בריחה חופשית. הוא נתן לנו אפשרות להיות רע וטוב. אנחנו מחליטים באופן קולקטיבי. כולנו ביחד, בלב אחד. שאין עוד אלא אדם, ולא רוצים לשמוע מידע. זה דור הפלוגי גם היה. מה? גם דור הפלוגי זה היה טוב. כן, זה דור הפלוגה, זה זה. נמרוד. זה נמרוד, זה דור הפלוגה. עכשיו. אבל למה אנחנו יכולים להעניש כולם? אז זהו, אז תעניש כולם. אבל תעניש כולם, אתה תפסיד את העולם. אתה רוצה את העולם הקדוש ברוך הוא. לא אכפת לי מלמות. אבל אתה לא תגיד לי מה לעשות. או תהרוג אותי, או אני אנצח אותך. זה רשעים גדולים. היום יש רשעים קטנים, הקוקסרבה, בזמן שהוא ראה פרו, הוא שם, הוא קרא על פרשת פרפתא. נו, הוא אמר ביידיש, זה רשע טוב, זה רשע, לא כמו הרשעים שלנו, קצת תירי, קצת טרי, קצת כסף, גונבים ורוצים גם לקבל עולם הבא, נא, תהיה רשע, אמיתי, גדול, תהיה גדול הדור של הרשעים, אל תהיה קטן. זה רשעים אמיתיים. שהולכים עד הסוף. אני לא רוצה להגיד, אבל לפעמים יותר טוב רשע כזה, ממישהו שבטריו עושה כל מיני דברים רק בשביל לא גונב כסף, נורא מהיום. לא, הוא היה רשע, יש לו גיהינום. אבל הוא רשע, הוא רשע עם קלאס. יש לו רשע עם אלגנס. יש לו משהו, יש לו... מעלה. משהו מעלה. אז הוא אמר, בוא נעשה את זה. אחד מהיועץ שלו אמר, יש לנו בעיה. מאז כבר היהודים זה היה בעיה. יש לנו בעיה. אברהם. יש אברהם. הוא אמר, פרד זו אין לעתיד. פרד זו אין לעתיד. אין לו עתיד בגלל, אין לו ילדים. תיקח כל אחד שהיה שם ברגע הזה. תיקח איזה וידאו, תצלם את הרגע הזה. ותשאל כל אחד, כל עיתונאי, כל פוליטיקאי, נתניהו, פרץ, כל האנשים שחושבים שהם חכמים גדול. למי היו משקיעים בכסף שלהם? עם אברהם או עם נמרוד? תשאל הבנקים כולם. אל תשכח שנמרוד אז זה כל הצבא, כל המערכת הבנקאית, כל הפוליטיקה, כל הכנסת, כל הפרלמנט, הוא הכל! ואיש אחד מסכן, בלי ילדים, בן 80, עם חמור, עובר נהר, העברי. אף אחד לא שם אפילו אגורה על אברהם וכולם שמים את הכסף בנמרוד שהוא העתיד, הוא העתיד
ומה קרה כמה שנים אחר, כמה אלפי שנים אחר, נמרוד לא נשאר אפילו שום דבר, אפילו בית, זאת אומרת, אפילו לא בית, שכידים של בית כמו הרומאים לא נשאר. ואנחנו כולם, ובני אברהם אבינו, הם כאן, לא רק אנחנו בני אברהם, גם הנוצרים זה בני אברהם, גם האסלאמים, כולם, כל העולם כולו זה אברהם! כל העולם כולו זה אברהם אבינו. זאת אומרת, למה אמרנו את זה? שיש עתיד... היישוב זה החיים האמיתיים. היישוב זה החיים האמיתיים. או, זהו, זהו. זה בגלל, זהו. למה זה ככה? בגלל שיש שתי דינים. יש האוניברסלי של הגויים, המדומה, שזה האינטרנט, שזה התרבות, שזה... כולם שרים אותו שירים, כולם רואים אותו סרטים, כולם ראש, שומעים אותו, קונים אותה... היום כל העולם כולו חי אותו דבר. כולם שותים קוקה קולה, כולם, אפילו מי שגר במזוניה, אתה יודע? הם מסתכלים אותו משחק כדורגל עם, לא יודע מי, המשיח הזה, לא יודע, יש אחד שנקרא מסי, כולם אותו דבר! אבל זה אמת, זה אוניברסיטה בשטחיות לגמרי, שאין לו שום אחיזה באמס, זה ייפול כמו שום דבר. ואברהם אבינו היה לו את האוניברסליות בריכוזים, בכוח, באמס בגלל שזה אמת. האמת מנצח בסוף רק בגלל שזה אמס. לא צריך שום דבר, לא צריך תמונות, לא צריך... האמת מנצח בגלל שזה אמס. ומנצח את הכל, 3,000 שנה של המונים שרצו לבלוע אותנו. לא, אנחנו פה והם נופלים אחד עם השני. אם זה לא נס, זה נס הכי גדול. וזה בא מזה שזה אמת, וזה שקר, זהו פשוט מאוד. זה שקר בגלל שכל הכוח שלו בא מהשקר, והשקר לא מתקיים. כמו השקר זה שין, קוף, רש, זה רק עם רגל אחד, אמס, קרה מה לא אומר. אז זה הפשט פה, שהשקר הזה אין לו שום קיום, אין לו שום קיום לעצמו. אבל אם המשחק נותן לו קיום, אז הוא בולע אותנו. אבל אם אנחנו נאמנים לאמס המקורי, ורואים כל הכוחות, כל התרבות, כל האינטרנט, כל השטויות האלו, כמו מה שזה, זאת אומרת, אוויר ועשן, אין לו שום מעמלות. הם לא יכולים לנגוע בנו בציפה, שום דבר. אנחנו מלך עולם, מלאכים בעולם. אז אם באמת כולנו נלך, נתנהג כמוהם, אז באמת לא יהיה קיום לעולם. לא יהיה קיום לעולם. אבל זה לא יכול להיות. לא יכול להיות. כל הזמן יש צדיקים כמו אברהם ששומרים.